שבת שלום, שבת פרשת ויקל, ורציתי קצת לחלוק איתכם את המחשבות שלי על הפרשה. בפרשה בני ישראל מתבקשים ומתואר שהם תורמים למשכן, ואפילו תורמים יותר מדי, מרבים העם להביא. חיים אומרים למשה, מרבים העם להביא, ומשה מוציא צו שלא יתרמו יותר, באמת התורה אומרת, ויקלה העם מהביא. בני ישראל הפסיקו בעקבות הצו של משה לתרום למשכן. עכשיו, לכאורה מה הבעיה? מה הבעיה שאנשים רוצים לתרום? מה הבעיה שאנשים רוצים לתת עוד ועוד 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 ועוד? התשובה לכך אולי נעוצה, לפי דעתי, במדרש חז"ל מאוד מפורסם, מאוד מבהיל, שמדבר על עם ישראל ועל המשכן ועל העגל. אני לא זוכר את הניסוח המפורש, לא מצאתי אותו, אבל הלשון היא, ראה עם זה, או תראה את העם הזה, שנדרשים לעגל מביאים, שנדרשים למשכן מביאים. זאת אומרת, הם רצו רק להביא, הם רצו לתת, הם היו באיזה אקסטזה, הם היו באיזה התלהבות. לא היה חשוב בכלל מה השם רוצה, או מה המטרה. מה שהיה חשוב זה הם היו במרכז, לא מה שהשם רוצה. וזה משהו שהוא מאוד בעייתי, וזה גם מה שכל הפרשנים וחז"ל אומרים, שזה לא היה לשם שמיים כבר. כל העניין זה שזה יהיה לשם שמיים. ולכן המבחן האמיתי היה, לא כשרוצים להביא, כי זה הם הביאו גם לעגל, אלא מתי שמשה אמר להם לא להביא יותר, ואז ויקלה העם מהביא. זה המבחן האמיתי. וככלל אני חושב שמצוות לא תעשה הרבה יותר, זה המבחן האמיתי, זאת אומרת לא המצוות והעשייה, כי זה יכול להיות הרבה פעמים לא לשם שמיים, וזה יכול להיות מעורב באינטרסים אישיים. המבחן האמיתי הוא במצוות לא תעשה, וכשאומרים לך לא לעשות, האם אתה לא עושה. זה המבחן האמיתי. בלימוד תורה יש מחלוקת למשל, האם שלא לשמה או לשמה, בסוף החליטו שנלמד שלא לשמה, כי מתוך שלא לשמה יגיע לשמה. כי באמת אנחנו לא תיאורים, אין באמת אף פעם עשייה שהיא חפה מאינטרסים אישיים, אבל בכללי במעידן שלנו היום, האינדיבידואליסטי, שהכל אני ואני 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 ואני, אנחנו באמת צריכים לזכור שיהיה בתודעה שלנו, או לפחות שנשאף להגיע למקום שלא אנחנו במרכז, או שאנחנו קצת פחות במרכז. אף אחד לא יכול להגיד, אני עושה את זה בלי שום הטבה אישית אליי, או העשייה, או המצוות, או התרומה. אבל צריך להיות בתודעה שלנו שאנחנו צריכים לשאוף שאנחנו לא נהיה במרכז לגמרי, אלא המטרה היא מה שחשוב, ולא אנחנו. נסיים בזה, באיזה אנקדוטה מסרט של מרוול, בדוקטור סטרנג', לא יודע אם ראיתם, בסוף הסרט, אחרי שהוא כבר עובר איזה תהליך השחקן הראשי שם, והוא רוצה מאוד לחזור להיות הרופא המוצלח שהוא היה, ויש לו איזה מנטורית שם שאומרת לו בסוף, It's not about you. אתה לא הסיפור. יש פה איזה מטרה, יש פה איזה עשייה שצריך לעשות. תורה, מצוות. אתה לא המרכז. אז שנזכה בעזרת השם באמת לחיות קצת יותר בתודעה כזאת, ולתאר את עצמנו לאט לאט. שתהיה שבת שלום.